מי יכול להגיד שאין לו חלק בכל הסיפור הזה? מי יכול להגיד שזה לא קשור אליו כל מה שקורה היום? היה אדם אחד שנסע באונייה, ובאונייה שמעו רעשים. ירדו לחדר שלו, ושמעו אותו עושה רעש, שמעו אותו דופק בדפנות האונייה, אומרים לו, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני רוצה לתלות תמונה, יש לחדר שלי באונייה, יש לנו הפלגה ארוכה, אני רוצה שיהיה לי חדר נעים, אני רוצה לתלות תמונה. אמרו לו, טיפש, אתה תעשה חור באונייה, האונייה תטבע. הוא אומר, מה זה קשור אליכם? גם אם אני אעשה חור, זה יהיה בחדר שלי. אומרים לו, טיפש גדול, כשאדם עושה חור באונייה, כל האונייה תטבע. ככה אנחנו. כמה אדם צריך להיזהר. אף אחד לא יכול לומר, ידינו לא שופכו את הדם הזה. כל ילד הוא ילד שלנו, כל חייל הוא חייל שלנו. אף אחד לא יכול להגיד שזה לא קשור אליו. הילדים האלה זה ילדים שלנו. כל אחד צריך להתחזק, כל אחד צריך לקבל על עצמו איזה מעלה טובה, איזה דבר טוב. זה שהוא יושב בבית והכל בסדר אצלו, זה לא אומר שהכל בסדר. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו. כולנו צריכים להתחזק. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא ינקום דם עבדיו השפוך.